אני צ'ארלי, זאת נערת ההפקר, וזה... זה שיקו. כן, פרנסיסקו. אז כמו שקבענו, תתנגן על הדברים האלה. וואו, אני אשם. וזה נקרא רוק מסביב לבלוק. יש פה רסקו בירושלים? לא? אין? יותר טוב.
מסחרים. אבל יש את המקום שלך לחומוס. מה זה? רק הוא בירושלים להשאירים. אז בתערות פיתוח, כאלה שאימא דיברתי, אז הייתה חברת פנייה שקראה לעצמה רעסקו. והם היו פנים, חצי בתים, שכונות, כל מיני דברים. אז היה רעסקו. היה שם פלאפל, ביליה, וואו. יאללה. We should.
הצלה שובלת אחר. קציר, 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 קצי
אתם רוצים לשמוע עוד קצת? לא! Thank you.
גנרל מת עם שחר. משהו כמו...